שאלה. אם אמרת שאפשר לבטל את השכל, כאילו, אז מה מבין אם לא השכל? יש עוד משהו חוץ מהשכל? מה זה בעצם? אולי, איך אני יודע שיש עוד משהו חוץ מהשכל? אוקיי, הוא שואל שאלה, כן, זו שאלה נכונה. כי השאלה היא, יש, השאלה הזאת היא, בוא נסביר את העניין. הרי יש לו ספונטן עכשיו. הרי יש לו ספונטן. כן, זה היה, אבל זה טוב שכך. תעבור לבוא, תסתכל. הנושא פשוט, מה הוא שואל? הוא שואל, איך אני יכול, הוא שואל שאלה פשוטה, לא. הוא שואל שאלה פשוטה, הוא שואל איך אני יכול להבין, להבין את הכלום. מה זאת אומרת? כי להבין זה עדיין שכל. וכלום זה אין שכל, אז איך אני יכול להבין את הכלום? תשובה, כאילו איך אתה מצפה? כי הוא מבחינתו להבין, להבין את הכלום זה עדיין הבנה שכלית. אז אם אני בלי שכל, איך הבנתי את האין שכל? כאילו איך אני יכול להבין בשכל את האין שכל? הרי אני כבר בלי שכל. אבל אמרתי שאנחנו מגיעים לשם דרך השכל. כן, מה מבין את זה? הוא שואל שאלה אחרת, הוא שואל, ונניח שהגעת לשם, אבל אחר כך, איך הצלחת להיות שם? כאילו איך אתה מצליח להיות שם אם אין שם שכל? אין שם כלום. כאילו, מה שם אותך שם אם אין שם שכל? איך אתה יודע שאתה שם בעצם? כן, לדוגמה. מה שדיברנו. לדוגמה. אז התשובה היא כזאת, כשאנחנו אומרים להבין את האין שכל, להבין את הכלום, לחשוב על הכלום, מה שאתם רוצים, זה הכל דימוי. כי מצד האמת אתה לא יכול להבין את הכלום, כי אם אתה מבין אותו, אז הוא לא כלום, יש לו משמעות לזה. זה בדימוי. בפועל כשאתה שם, במרכאות, אתה לא באמת מבין בשכל שום דבר, אתה שם נמצא באין שכל שלך. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אני אסביר. התודעה של הבן אדם, יש לה שני חלקים. חלק אחד זה מי שהיא, וחלק אחד זה מי שהיא הייתה לפני שהיא הייתה. התודעה של הבן אדם, כל אחד ואחד כרגע, הוא שתי ישויות. הוא גם התודעה שלו, והוא גם מה שהוא היה לפני שהוא היה התודעה שלו. לדוגמה, שולחן, הוא גם שולחן, אבל הוא גם עץ. השולחן הוא גם שולחן, הוא גם עץ. נכון? הוא גם הצורה החיצונית, והוא גם המהות שלו. עכשיו, אבל זה כרגע, הוא כרגע גם שולחן וגם עץ. התודעה של הבן אדם כרגע היא גם מי שהיא, השכל, אבל היא גם האין שכל, היא גם לפני, היא גם במהות, היא גם בלפני ההגדרה. וכאשר אתה בשכל של עצמך הולך עד הסוף, אז אתה חוזר להיות מה שהיית קודם. אבל שם אתה לא קיים עם השכל, זה לא שאת אומר אני ולא אני בשכל, אתה קיים בלי השכל. הבנת? רגע, רגע, תעצור, מה הבנת? אתה אומר שיש לי פה שכל, אבל יש בי שני רבדים, אחד השכל וגם מה שהייתי לפני. נכון. אז אני אמור לחזור למה שהייתי לפני. אתה לא אמור, אתה יכול. ומה, אתה מבין לאירועים הראשון? כן, כן. שמה זה לפני כאילו כל הגלגולים? אני עברתי גלגולים ו... יש כאלה שעושים שחזור גלגולים, אבל מה הבעיה בשחזור גלגולים? שאף אחד לא יכול להגיד לך מה היית בגלגול הראשון. כי אם אתה חי לנצח, אז מה היית בגלגול הראשון? אין לזה התחלה. אבל מה היית בגלגול הראשון? בגלגול הראשון היית אלוהים. כאילו, זו הכוונה לפני שהיית בכלל תודעה. הייתי חלק מאלוהים, לא? כולנו היינו חלק מאלוהים, לא? היית חלק מאלוהים, ולפני שהיית חלק מאלוהים, מה היית? אלוהים. נכון? אני כאילו חלקיק, לא? נכון, נכון. אבל לפני שהיית חלק, מה היית? היית השלם. אחד מהשלם, שזה עדיין... לא אמרתי אחד מהשלם, היית השלם. לפני שהיית חלק בפאזל, היית הפאזל. אוקיי. אז כאילו אני חתיכה לא מהפאזל. עכשיו. אוקיי, אבל כשהייתי הפאזל, אבל אני... הפאזל עצמו. אבל... אתה כרגע... לא, אני לבד, זה אני ועוד המשכיות. כולם. עכשיו תקשיב. אולי הם חלקיקים של הפאזל. אבל פעם כולם היו אחד. מאיפה ההוכחה? תקשיב, שנייה. אתה כרגע... אני חושב לזה שזה באמת ככה. אני יכול לדעת... מה אתה חושב? שבאמת הייתי אלוהים ואני חלקיק מה... אז בואו נבדוק, הנה עכשיו נסביר, בסדר? בואו נסביר, דוגמה עכשיו בן אדם נמצא בחדר, מה הוא? גם החדר. אתה גם אתה, אבל אתה גם החדר. כאילו, יש מקום פה שהוא לא החדר? אתה יכול להגיד, כן, איפה שאני נמצא זה לא החדר. ומצד שני, החדר נמצא בכל מקום, החדר נמצא בתוכך, מעליך, מתחתיך, החדר נמצא בכל מקום. עכשיו, זאת אומרת שהאלוהים, השלם, ההוויה נמצאת, אתה לא יכול להעלים אותה, כאילו הדבר הראשון שהיה קיים תמיד קיים. הדבר הראשון שהיה קיים, ושהוא מהווה את הכל, הוא תמיד קיים. אתה לא יכול איכשהו להעלים אותו.
כל הרעיון שלו שהוא מחויב למציאות, לכן הוא תמיד קיים. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה תתבונן מספיק פנימה, אתה בסוף תגלה את החוויה שאומרת זה אני וזה לא אני, ואם אתה תתבונן עוד יותר פנימה, אתה תראה את, את המקום שבו אין הבדל, בין שום דבר לשום דבר, אתה אחד. עכשיו, כשאתה שם, אתה לא נמצא שם בשכל שלך, זה לא בשכל הרגיל. בדימוי אנחנו אומרים שכל, אבל בעיקרון אתה לא בשכל נמצא שם, אתה נמצא שם. אתה שם, אתה לא יודע שאתה שם, מה שתרצו תגידו. אבל זה לא בשכל. שאלה. על זה? כן. כשאתה נמצא במקום הזה שאתה מדבר עליו, אז בעצם גם אתה לא נמצא שם. אז אם אתה לא נמצא... אתה לא נמצא שם כנפרד. כנפרד. נניח. ואם אתה לא... נניח. נניח, כן. להנחה. כי אתה נמצא שם כנפרד, אבל אני אבטא בנפרד לך. אוקיי. אוקיי. אז אם אין הבדל ביניהם, זה אומר שאתה לא חווה את עצמך. תסתכל, תסתכל, בוא נסביר לך משהו. אם אתה חווה אני, זה אומר שאתה גם יכול לחוות את משהו שהוא לא אתה, נכון? כן. אבל תתרכז טוב. אם אתה יכול לחוות אני ולא אני, זה גם אומר שאתה יכול לחוות אין הבדל בין אני ולא אני. להגיד, אני חווה שאני קיים, פירושו אני חווה שיש משהו שהוא לא אני. כי אם לא היית יכול לחוות שיש משהו שהוא לא אתה, איך אתה חווה שאתה קיים? זה אוקיי. אבל כשאתה אומר אני ולא אני, זה בעצם אומר שאתה גם יכול לחוות משהו שהוא אחד. הבנת? לא. כשאתה אומר אני חווה הפרדה בין מי שאני לבין מה שלא אני, אתה בעצם, בתת מודע שלך, אתה כאילו מבין שיש מצב שאין הפרדה. אוקיי. תבין אותי? כן. מה הבנת? בעצם זה שאתה חושב שיש אני ולא אני, יש לך איזה משהו בתת מודע שזוכר... אם יש לו איזה משמעות עבורך להפרדה בין אני ללא אני, זה משהו שגם יש בתוך אחד מקום של אין הפרדה. מה שכתבתי אבל הזיכרון, כאילו יש איזה משהו שאתה איפשהו זוכר שלא הייתה הפרדה. לא כשהוא זוכר, חווה כרגע. לא, אני אדבר בבצב שכאילו... זה משהו אחר, לא, משהו אחר, דבר. אוקיי, אבל כשאתה מגיע... אז תהיה לי לא. כן. אתה עושה מה? תקשיב משהו, הוא ביקש את זה ממך. הוא לא ביקש, אז בוא אחר כך נתעסק בזה. כן, תמשיך. אז לא הבנתי. כשאתה מגיע למקום הזה שאתה מדבר עליו, אתה עדיין יש לך איזה סוג של חוויית אני? תשובה, כן. חייב להיות לך. אז איך אתה יודע שאתה שמה? איך אתה יודע שאתה במקום אחר? אני אמרתי שאתה יודע שאתה שמה. תקשיב משהו. אתה לא יכול, בסוף אתה יודע שאתה שם או לא יודע שאתה שם. תשובה, אין הבדל בין יודע שאתה שם ולא יודע שאתה שם. אתה בסוף רוצה שאני אגדיר לך משהו, נכון? הבנתי. אתה בסוף רוצה תגדיר לי, אני בסוף יודע או לא יודע. אבל בסוף אתה גם יודע וגם לא יודע. אבל איך יכול להיות? אבל בסוף אתה גם יודע וגם לא יודע. הבנתי. הבנו את זה?